חד גדיה, מיכאל דושינסקי, from Prague. Born in Tel Aviv, this is from the choir of Ravitz in Tel Aviv. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, וזווין נבא בתריזוזי חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. ואתה שון רע ואכלה לגדיה, זבין הבא בתרי זוזי. זבין הבא בתרי זוזי, זבין הבא בתרי זוזי, חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, זבין הבא בתרי זוזי, חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. חד גדיה. ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט למלאך המוות, דשחט לשוחט, דשחט לתורה, דשתה למאיה, דחווה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבין אבא, דזבין אבא בתרי זוזי חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזי חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. And the second one is from Siget, from my mother, Bracha Breindl, who was born in Siget in 1909, 111 years ago. And it goes like this, a very quick one and very beautiful one. דזבין אבא בתרי זוזי, דזבין אבא בתרי זוזי, דזבין אבא בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה, ואתה שונרה ואכלה לגדיה, דזבין אבא, דזבין אבא, דזבין אבא בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה, ואתה מאיה וחווה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבין אבא, בתרי זוזי, דזבין אבא, בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה. You have to start very low. Let's take the two last ones. ואתה מלאך המוות, דשחת לשויכת, דשחת לתורה, דשת. למאי, חווה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דיאכלה לגדיה, דזבין אבא, דזבין אבא, בתרי זוזי, דזבין אבא, בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה. עכשיו נעשה את האחרון, now we do the last one. ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט למלאך המוות, דשחט לשוחט, דשחט לתורה, דשתה למאיה, דחווה לנורה, דשרף לחוטרה, דהיקל לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבין אבא, בתרי זוזי, דזבין אבא, בתרי זוזי, חד גדיה, חד גדיה.